תודה רבה, בנות. מסתבר שתבלין הקורקום הוא לא סתם איזה תבלין, הוא גם מלכלך את הידיים, אבל לא בגלל זה אנחנו מדברים עליו. הוא צמח בעל סגולות רפואיות רבות, והנה יוכי עזיז, נטורופטית בכירה מחברת סולגר וסופרב, ואנחנו רוצים לדעת איך הכי כדאי לצרוך את הקורקום, זה מאוד נפוץ, כולם מדברים על זה, זה איזה וואו. וואו, עכשיו... נכון, מה, לדלקות... כן, קורקום טוב להרבה דברים, אבל לפני הכל, מה שבאמת הופך את תבלין הקורקום לנהדר כל כך, זה בעצם החומר הפעיל בו שנקרא קורקומין. ישנם אלפי מאמרים ומחקרים קליניים שסקרו את הקורקומין לאורך השנים, ובאמת מצאו שיש לו תועלות בריאותיות עבורנו. נתחיל מזה שהוא אנטי-דלקתי. כל מי שסובל דלקות במפרקים, כל מי שסובל ממחלות מעי דלקתיות כגון קרון וקוליטיס, מחלות אור דלקתיות, אפילו הוא יעיל לכל הנושא של איזון רמות של קולסטרול וטריגליצרידים, הוא מגן על הכבד, ובמחקרים האחרונים מדברים כבר על תועלת גם לנושא של המוח שלנו בהקשר של מניעה של דיכאון וכל מה שקשור לשיפור מצב הרוח. מעניין. אבל למה אני צריכה בעצם ליטול גם בעצם תרופה, אם אני יכולה פשוט להכניס את זה למזון שלי? שאלה כל כך חשובה. שבאמת כולם שואלים למה לי להשקיע בכמוסה של קורקומין, כשאני באמת יכולה להשתמש בקורקום והרבה משתמשים בקורקום. אז באמת עם כל היתרונות שיש לתבלין קורקום להציע, יש חיסרון אחד מאוד מאוד משמעותי, זה בעצם הזמינות של תבלין הקורקום לגוף שלנו, וזמן שיעתו בדם קצר. מה זה אומר? שאם אני כרגע, זמן קצר זה אומר שהוא לא מספיק אפילו לחדור למחזור הדם, על מנת שזה יהיה אפקטיבי. כך שאם אני סובלת מאיזושהי דלקת ואני אסתמך רק על קורקומין כתבלין, לא בהכרח אני באמת אקבל את האפקטיביות שאני באמת רוצה לקבל. ולכן חוקרים בתחום הלכו וחשבו איך בעצם אנחנו יכולים לתעל את הנושא הזה של קורקומין עבור גוף האדם. יש עכשיו חידוש, נכון? כי יש בעצם ליקוויד ג'ל. נכון. אני מדברת על מוצר מאחד מהמתקדמים ביותר בתחום הקורקום שניתן למצוא בכלל בעולם. מדובר על קורקומין ליקוויד ג'ל, מדובר על כמוסה קלה מאוד לבליעה שפועלת במהירות רבה. היתרון של הכמוסה הזו שזה מכיל בתוכו את הפטנט BCM95. BCM95 משלב בתוכו את הקורקומין, החומר הפעיל, יחד עם השמנים האתרים שנמצאים בשורש הקורקום. מה זה בעצם עושה? זה גם מגביר את זמן השהייה בדם, מדובר על 12 שעות לפחות, וגם הנושא של הזמינות הוא מאוד מאוד גבוה. אם היינו רגילים ליטול תבליה או שניים של קורקום, פה מדובר על זמינות של פי 10. כמוסה אחת שוות ערך ל-10 תבליות של קורקום, וזה עוצמתי מאוד. רגע, אז זה לא כל יום כבר, זאת אומרת, זה כל יום, כי אם יש מישהו שסובל מדלקת, או איזשהו ספורטאי שפתאום יש לו איזשהו קרע בגיד והוא מרגיש רע, או אנשים שסובלים ממחלות מעי דלקתיות, אם אני רוצה לתת להם משהו שיהיה אפקטיבי כאן ועכשיו, והם ירגישו את ההטבה כבר בימים הראשונים לטיפול, כמוסה אחת ביום מחייבת. מעבר זה חשוב לציין שהפטנט של הקורקומין BCM95 מגובה בלמעלה מ-50 מחקרים קליניים. הוא מגובה ב-49 פטנטים בינלאומיים. נעשה עליו מחקר של 14 שנה. ומה שחשוב מאוד מאוד מאוד, אתם רואים את הסימן האדום הזה? כן. זכה במוצר השנה. השנה, שנת 2019, הוא זכה במוצר השנה. הצרכנים בחרו במוצר הזה כמוצר הטוב ביותר, האפקטיבי ביותר, האיכותי ביותר. ואנחנו מאוד גאים במוצר הזה, כי באמת הוא הוכיח את עצמו, אז קורקומין ליקוויד ג'ל. אוקיי, יוכי, רציתי לשאול על איזה דלקות בעצם אנחנו יכולים להרחיב את הטיפול בעניין הזה, כי דיברת על דלקות מעיים, זה דברים יותר נסתרים, אולי יותר כרוניים, למשל. יש דלקות גרון ויש דלקות בדרכי השתן ובאוזניים, שלא נדע. זה גם תקף? שאלה יפה ולא. כשישנה דלקת באוזניים, זה יכול להיות, או בגרון, זה יכול להיות על רקע ויראלי או על רקע חיידקי. אם זה רקע חיידקי, מן הסתם, הטיפול הוא אנטיביוטיקה כדי למגר את החיידק. ואם זה ויראלי, זה משהו שחולף עם אוזניים. זה יותר סביב שרירים בעצם? זה יותר סביב דלקת, דלקת שמקורה בגוף האדם, שבעצם מערכת החיסון תוקפת את הגוף ויוצרת תהליך דלקתי מורחב, וזה משפיע על כל מיני גורמים, ובזה זה מטפל בעצם. אוקיי. תודה רבה, החכמנו. תודה רבה לכם. מוצר השנה. יוכי, תודה רבה. עכשיו באמת יש פה חדשות מאוד...